הוא אחד הפוליטיקאים הבכירים בישראל, שר התחבורה לשעבר ושר הביטחון לעתיד. בעיני עצמו, יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' מבין היטב את המעמד הבכיר שלו בשנה האחרונה. הסקרים מראים זאת באופן עקבי, ובהתאם לכך הוא מקפיד מאוד לשחק את המשחק ומשדר נאמנות מלאה כלפי שותפיו וכלפי ראש האופוזיציה. אלא שבהקלטה שהגיעה לידינו מתוך שיחה שהתקיימה בשנה האחרונה, סמוטריץ' אומר מה הוא חושב באמת על האיש שעומד בראשות הבלוק, בנימין נתניהו. למה הייתי רוצה לקחת עכשיו שני מנדטים ממני והייתי צריך להיכנס בימים שלו שקרן ומשקרן, בסדר, הוא לא רוצה ללכת לרע, הוא רוצה באבי אבי. אני היחידי שאמרתי לו פרץ, הייתי מביא שני מנדטים. אבל אני מאוד טוב, בסוף, לי חשוב לקבל תודעה שבימין זה טוב. אני כאילו מיישך כאן, אני לא משקר כשמעיינים אותי, אני לא מספיק במעיה, לא חשוב. הנושא שמונח על השולחן בשיחה הוא הניסיון של הליכוד להקים ממשלה עם רע"מ. גוש הימין כולו מצדד במסרים שלפיהם רע"מ פסולה, בכירי הליכוד ובראשם נתניהו מכחישים בתוקף כל ניסיון לטעון שהם רצו ממשלה בתמיכת חברי הכנסת של הרשימה הערבית. סמוטריץ' היה עמוק במגעים וספג לחצים מצד נתניהו כדי לאפשר הקמת ממשלת ימין עם רע"מ, מספר מה עומד מאחורי ההתנגדות שלו לשותפות עם הערבים. המשמעות היא שעכשיו כל ילד בחברה הערבית, הוא אומר, אז וואלה, כן, כל החילונים האלה זה לא הביאו כלום משותפת. מי בסוף זוקף לי את הקומה הלאומית? מי מנפח לי את החזה? האסלאמי, הלאומי, לא האזרחי. חלק גדול מהם אני מוכן לעשות, לא כסף הרשות. בלשמת להם פעילות לימוד מצוין, אבל אנחנו, ואז אתה גורם לקוחות ציוניים וזה, שאני אומר להם, זה יופי, יהודים בסדר. אבל לא הוא עושה את זה, אני עושה את זה. לא, לא רע. הביקורת החריפה של סמוטריץ' על נתניהו נשמעת היטב לאורך כל השיחה. שר התחבורה לשעבר מתייחס לשאלה מה נתניהו הסכים לתת לרע"מ, וגם למה הוא משתף פעולה עם הנרטיב שלטענתו הוא שקרי שיושב ראש הליכוד מציג. הוא אומר שהוא הסכים להקים את הממשלה, שבסוף בקצה הוא תלוי בהם. אז לא משנה, אז בשלב הראשון הוא מוכן לתת להם פחות, אחר כך הוא נותן להם את כל מה שהם רוצים, אחרת הם מטילים אותם לבחירות. אני מיישר קו עכשיו עם הנרטיב שהוא מייצר, כי הוא משרת את מה שאני חושב שנכון לעם ישראל. סמוטריץ', שמנהל מערכת יחסים אחורה מאוד עם שקד, בנט ועוד כמה משרי הממשלה, מספר במהלך השיחה על פגישה מעניינת שלו עם השותפה לשעבר איילת שקד, בעיצומם של המגעים להקמת הממשלה. יום אחרי שאני עשיתי פה את הפתק דמיון שאני מכיר את זה, אבל איילת שקד שאני פגיש, לא הייתי מנפל. למה אתה הולך לבד? סמוטריץ' מתייחס בשיחה לאחת הסוגיות הנפיצות בפוליטיקה, והיא ההתנגדות לבנימין נתניהו גם בקרב חוגי הימין והדתיים. סמוטריץ' מגלה שגם הוא אינו מעריץ של נתניהו ברמה האישית, להערכתו הוא יסיים את תפקידו על ידי הרשעה בבית המשפט או בדרך אחרת, אבל יש דברים חשובים יותר על הפרק. חכי עוד שנה, בואו, נתניהו גם הפיזיקה, ביולוגיה, את הסט שלה, לא יישאר כל הנצח, ומתי שהוא יורשע בבית משפט, אני יודע מה, בואו, קצת סבלנות בחיים. אין ספק שנתניהו זה צבא, אבל עכשיו תבחר בין צבא לצבא, אתה יכול, החלטת שנתניהו זה האירוע ואני אמכור הכל? 9 ימים לבחירות, כך נראית מערכת היחסים האמיתית בין נתניהו לבין מי שצפוי להיות השותף הבכיר ביותר שלו. ואנחנו רוצים להיות עכשיו עם התגובה מטעמו של סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית חבר הכנסת סמוטריץ' וראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו עובדים בשיתוף פעולה מלא והדוק, ויחד הובילו בהצלחה בשנה האחרונה את המאבק להפלת הממשלה הרעה, כלשונם לפיד בנט עם האחים המוסלמים. לא מפתיע שיש מי שבוחר בעיתוי הזה לנסות לתקוע טריז בתוך המחנה הלאומי מתוך לחץ ופאניקה מחזרת הימין לשלטון על פי כל הסקרים. זה לא יעזור להם, נמשיך לעבוד יחד בשיתוף פעולה מלא עד לניצחון ולהקמת ממשלה לאומית ציונית ויהודית. זו תגובת בצלאל סמוטריץ'. מיכאל.